טוב, אז היי חברים, סליחה על הכל. כאילו, הייתי בדיוק באמצע, אתם יודעים, לראות משהו. תסתכלו, המגבת קצת יותר גדולה ממני. היא עוד נופלת לי, אז אני אהיה ככה. תקשיבו, סליחה, באמת, סליחה, זה פשוט יותר גדול ממני. ורק ככה זה, כאילו, ורק ככה זה לא נופל לי לשום מקום. כי זה רק נופל לי קדימה. אני אחזיק את זה ככה. אוקיי, בקיצור, בואו איתי להוריד את זה חלק ראשון. טוב, נשאר לנו עוד קצת זמן, אני לא מבינה. כאילו, נשאר לנו עוד כמה דקות. ביחד. והנה הורדנו את זה. חכו, רגע מזמנכם. רגע, לא הבנתי למה אני אומרת לכם סליחה. מי שמחליט על הסרטון זה אני. רגע, אני מסתרקת וחוזרת אליכם. מומיה! שלום. טוב, חברים, רגע, אני הולכת לעשות שביל החלב בשיער שלי. רגע, חכו, השיער שלי פשוט נראה זוועה כרגע. כאילו, תסתכלו, הוא נראה כאילו עשינו לו החלקה, אבל לא עשינו לו, רק אני לא אגלה לכם את הסוד. אוקיי, בסדר? אני רגע הולכת לעשות לי את שביל החלב כאן בשיער, תסתכלו ככה. בקיצור, בואו איתי לעשות שביל החלב. רק אני לא רוצה שאחותי תראה מה אני עושה, כי היא תקנא בי. נכון? היא תקנא בי. נכון? נכון? פשוט נכון. טוב, יאללה, ביי. לא ביי. אני הולכת לעשות שביל החלב, אז נתראה עוד מעט. טוב, הנה, עשיתי שביל החלב בשיער שלי. חכו, עשיתי גם הרבה קשרים שעשיתי את זה. אני יודעת שיש ילדים שלא יודעים, שכאילו הם לא יכולים כזה, כאילו אני ילדה בעצמי, אז למה אני אומרת ילדים? דרך אגב, אני לא אגיד את זה, אבל יש ילדה אחת שאני יודעת שהיא עוקבת, היי, כי היא חונכת אותי בבית ספר. ביי.